צופים יקרים, שלום רב. לפני מספר ימים קראתי על מחקר מעניין שפרופסור דן אריאלי הוא פרופסור ישראלי שהוא מרצה בארצות הברית באוניברסיטות מובילות, והוא ערך מחקר סוציאלי על הסטודנטים שלו. אני ראיתי את המחקר שלו והחלטתי לערוך את המחקר גם אצלי. אני מנהל כמה מרכזי נוער ורציתי לבדוק על הנערים אצלנו האם גם כן הדבר הזה עובד, וזה עובד מצוין. אז השאלת היסוד של המחקר הזה היא כמה שווים 50 שקלים. נשמע מוזר, אה? כמה 50 שקל שווים? 50 שקלים. בואו תשמעו. יום אחד כינסתי את כל הנוער, את כל בני נוער באחד המרכזים שלנו, ואמרתי להם, היום אני עושה לכם מכירה פומבית. המכירה הפומבית היום היא על משהו מאוד מיוחד. הם כבר ניסו לדמיין אולי איזה ציור מיוחד של ון גוך, או אני יודע, מקטרת של צ'רצ'יל, הסיגר של צ'רצ'יל או משהו כזה, לא. אני מוציא להם 50 שקלים, ואומר להם, היום המכירה הפומבית היא על 50 שקלים. נשמע לכם מצחיק? אז בואו תשמעו מה הסוד של המכירה. מצידי, מי שנותן את המחיר הגבוה ביותר מקבל את ה-50 שקל. אתה יכול לתת שקל אחד, ואף אחד לא אמר מחיר יותר גבוה, אתה מקבל. אמרת 49 שקלים, אתה מקבל. אבל ישנו כלל שני במחירה הזאת. מי שהגיע למקום השני, שהציע את ההצעה השנייה בגובה שלה, צריך לשלם לי את מה שהוא הציע. נגיד, אחד הציע לי שקל, אחד הציע לי 2 שקל, אז זה של השני שקל מקבל את השטר, אז זה של השקל צריך לשלם לי שקל. מקובל? עיקון? אכן? צא. יאללה, בואו נתחיל. קופץ לי בחור אחד בשם גל, אומר לי שקל, מה הוא יכול להפסיד? נותן שקל, מקבל 49 שקלים, מרוויח. בא אחד אחר בשם רון, וצועק, 2 שקל. אופס, גל חושב לעצמו, מה, אני הולך להפסיד עכשיו שקל לחינם? 3 שקלים? 4 שקלים? 10 שקלים? 15 שקלים? כך זה הולך והולך וגודל, ואני לא מאמין, בדיוק כמו שקראתי במחקר, זה מה שקורה. גל פתאום צועק לי, 49 שקלים. 49 שקלים, הוא מוכן לתת לי 49 שקלים בשביל לקבל שטר של 50? אבל כנראה שזה עדיף לו מאשר להפסיד 47 שקלים. ואז קופץ רון ואומר, 50 שקלים. כן, הוא מוכן לקנות את השטר של 50 שקלים שלי ב-50 שקל. אוקיי, גל חושב לעצמו, אני עכשיו הולך להפסיד 49 שקלים, מה אני עושה? 51 שקל. 51 שקל, כולם שם מסתכלים, קופצים, מה זה 51 שקל? הוא מסביר לה, אלה שעומדים לידו, תשמעו. עכשיו אני נותן 51 שקלים, אני מקבל 50, הפסדתי שקל. אם אני לא נותן, אני צריך להפסיד 49 שקלים שאני נותן. חבל לי. 52 שקלים, צועק רון. 60, 65, 100, 150. זה כך ממשיך וקופץ. כשזה הגיע ל-250 שקלים, אמרתי, סטופ, עצור, עד כאן. המחירה הזאת הייתה סתם משחק, היא מבוטלת, אוקיי, קודם כל רון וגל, שניהם עושים נשימה עמוקה, כבר המתח הרג אותם. אני אמר להם, חבר'ה, תשמעו, עשו את זה בהרבה אוניברסיטות, החוקר שעשה את זה, עשה את זה למעלה מ-100 פעמים, וכולם הסתפחו בזה. הסוד הגדול הוא לא ליפול לבוץ, אבל אחרי שנפלת, תצא כמה שיותר מהר. אבל יש תכונה אחת לבן אדם, הוא אומר, מה, אני הולך להפסיד סתם על ריק? מה פתאום? אני אמשיך להיאבק. רגע, רגע, אתה רואה שעשית טעות. למה נכנסת בכלל לזה? עשית טעות. תקן אותה. אז הפסדת שקל. אתה עומד ב-20 שקלים? הפסדת 20 שקלים. אתה יודע לאן אתה תגיע? אתה תגיע ל-200 שקל, ל-1,000 שקל. אנחנו יודעים שאנשים שמאמרים שעושים הימורים, ככה ממשיכים ליפול וליפול וליפול, אומרים, עוד רגע, עוד רגע אני אצליח. אדם שרואה שהמניה שלו בבורסה נופלת ונופלת, מתרסקת, הוא אומר, אני לא אוציא אותה עכשיו. מה פתאום? היא תתאושש. עכשיו אני אפסיד את כל הכסף שלי. הוא ממשיך וממשיך ליפול. כי זה אחת התכונות הקשות שיש לבן אדם, שהוא לא מוכן להודות בטעות שלו, הוא לא מוכן להגיד, תשמע, 20 שקל זרקתי סתם, סתם בשביל כלום. גם אנחנו ככה. אתה מגיע לבן אדם, אומר לו, תשמע, בוא תראה את יופי הבריאה, את כל נפלאות העולם, בוא תשמע קצת שיעורי תורה. באמת, אני כבר בן 20, אתה רוצה לומר לי ש20 שנה חייתי בטעות? מה פתאום אני 20 שנה סתם מזרוק לפח? לא מוכן, לא מוכן להודות, לא רוצה אפילו לשמוע. כשהוא מגיע לגיל 30, עוד פעם חוזר על אותו טיעון. וגם בגיל 40 הוא יגיד את זה, אבל בגיל 40 הוא כבר היה הרבה יותר קשה, כי כבר 40 שנה מהחיים שלו הוא זרק לפח.
מה אתם חושבים שיגיע לגיל 80, אז הוא כן התחרט? הגמרא אומרת שרשעים אפילו על פתחה של גיהנום גם כן לא חוזרים בתשובה. כי בן אדם לא מוכן להודות על הטעות שלו. וזה הסוד של העולם. כי אתם יודעים, מה ההבדל בין חכם לטיפש? חכם עושה כל פעם טעות אחרת. טיפש חוזר כל פעם על אותה טעות. מקווה שאתם תהיו חכמים. כל טוב, הצלחה.